אז לאן זה הולך לדעתך האירוע שלנו ברצועת עזה? לאן זה הולך? כן. לדעתי, תוך פחות משנה, יהיו אזרחים יושבים בעזה. למה את חושבת? מכיוון שיש לי איזושהי תחושה של הריתמוס ההיסטורי, ברגע שראש הממשלה נתניהו אמר שתהיה נוכחות צבאית ממושכת, אמרתי זהו, ככה, ככה, זו הזמנה למחול. ומאז 7 באוקטובר נהייתי מומחית לעזה. אז יש לכם מאות משפחות שרוצות, וכל המשפחות האלה מחר יגיעו לאירוע הזה? לא רק הם, יגיעו הרבה מאוד אנשים, מאות רבות, אם לא הרבה מעבר לזה. אבל ראש הממשלה אמר, גם בקונגרס, הוא אמר, אנחנו לא מתכוונים ליישב את רצועת עזה. הוא לא אמר מדויק. אני, איך אומרים, יש לי אוזן מוזיקלית להתיישבות. אז א', כאן, במקום הזה, הייתה הכרזה יוצאת מן הכלל, לא ריאלי. אין יותר מהמילה לא ריאלי, בזכותך, שהופכת אותנו למאותגרים לעשות את זה ריאלי. ואם במפות עסקינן, אז הבאתי... מתכוונת על זה שראש הממשלה אמר שכרגע להתיישב ברצועת עזה זה לא ריאלי. כן, אבל אפשר לעשות את זה ריאלי. אמרו לי, הזכרת את זה כמה שנים, אני מגיל 32, אני כבר עוסקת בהתיישבות כידוע. אז הגענו למצב שכל זה לא היה ביהודה ושומרון, כל היישובים האלה לא היו. אמרו,